על מה קורה אנשים עוס היי מה אני אגיד לכם כל הסכסוך הזה בין רון אשר ובובי דיק או בובי דיק איך שלא קוראים לו שיהיה להם לב בריאות אני לא רק שאני לא בוחרת באף צד אבל אני מאמין ששניהם יפסידו כי אני זה שינצח אתם מבינים? יש אנשים בעולם שלא רוצים כסף ויש אנשים בעולם שכן רוצים כסף אבל לא מודים בזה רון נשר מדבר ככה בובי דיק מדבר ככה אבל מה הבעיה? שהם עושים בדיוק ההפך יש הבדל בין לדבר פקה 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 ולעשות דווקא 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 אז אני, ברגע שאני פותח את הפה, אני עושה את זה. אני עושה דברים שלא כדאי לכם לדעת מה. אני עושה. ואם זה להוציא דיס, אני מוכן אפילו להוציא 1,000 דיסים על אותו בן אדם, כדי להראות כמה אני מטומטם וכמה אני הולך לנצח אותם בדרכים שאני יצרתי, ולא בדרכים שהכסף יצר אותי. אתם מבינים, יא אבלים? שני אנשים רבים, בא השלישי, מנצח את שניהם. עם אצבע שלישית. עם כל הכבוד, בובי דיק זה בן אדם מוסחר לעלה. ראיתי שיש לו יותר מאיזה 40,000 צפיות ביוטיוב, ומה שהוא אומר לגבי רון נשר הוא צודק. הוא מנסה לעשות משהו טוב בזה, אבל הוא בעצמו מתמסחר בשביל הדבר הזה. כל מי שנכנס לתעשייה כפרה, מתמסחר כשהוא מגיע לאיזה 40-50,000 צפיות בערוץ. ואני עשיתי את כל הדרך הזאת אורגנית. יש לי הוכחות, אתם יכולים לראות כמה כסף יש לי בבנק. אני לא מגיע לרמות האלה של פקה פקה, אני מגיע לרמות של עשייה, של תהליך. אחד אף בשמיים ואחד מכניס לו את הזין שניהם בתחת תזכרו טוב טוב מה אמרתי ושיהיה להם לבריאות כי האמת זו האמת אף אחד לא ישנה את האמת כמו שהיא שני ילדים קטנים רבים בא מישהו יותר בוגר זהו הלך תשכילו כבר לא צריך להיות אידיוט כדי לחיות בעולם הזה, כפרה עליכם. אשאר לכם אחלה של יום, אחלה של שבוע. וצפו בלייב הזה של מלחמת העולם השלישית שאני עצרתי, זה לייב חשוב נורא. אתם עוד תראו שכל מה שאמרתי כמעט לא יקרה בדיוק כמו שזה, אבל זה כן יקרה איכשהו. וככה אתם תשרדו חבריה. יאללה ביי כפר